די כבר עם העיר הזאת, די כבר עם הפקחים שלה, די עם בעיות החנייה, ומחירי הקפה, ומחירי הדיור, והמסעדה החדשה של אבי בטטה, שלוקח 100 שקל על טחינה ועגבנייה. לא באמת, תסתכלו מסביב. למה עושים מזה כזה עניין? שנים אני כאן, שום דבר לא השתנה. העיקר הם אומרים עיר ללא הפסקה. ללא הפסקה? מה לא הפסיק? השיפוצים? הרעש? וגם למה רעש? אבן הם לא הזיזו. וזה רק תל אביב. מה עם יפו? בואו נדבר על יפו. לא פיתוח ולא נעליים. הנמל אותו נמל כאילו אנחנו בשנת 1952. כי ככה זה התל אביבים. חושבים שהמציאו את הגלגל, אבל כל מה שמעניין אותם באמת זה מסיבות ומקיאטו. הכי מרגיז, אתה יושב בבית קפה בתל אביב, פותח עיתון, מה אתה קורא? תל אביב מקום שני בעולם בטכנולוגיה, מקום שלישי בגייז, מקום רביעי בתרבות, מקום חמישי בסלט עם עגבנייה וטחינה, מה עם איזה מקום ראשון בשטויות? די, נשבר כבר. אני יותר לא מאמין לאף אחד. עלק אירופה? זה אירופה? נדה, גורניש, תן פה כלום. Nothing, nothing, nothing. ניסטה, ניינטה, לשייב, ניץ, נשטות, טיפוטה, כלום, כלום. ביי!